شوف انا קטן אחלה. קח הנה. עכשיו בשביל אופיר, אתה מבין? עכשיו בשביל אופיר, אז באמת הילד שלי כפרה עליו אומר לי אבא, כל היום אתה שר עם הפח ותרבוקה. רגע, יש לו פה קרייסס. הלו. לפוזיציה. עכשיו אני רציתי באמת בשביל אופיר, הילד שלי כפרה עליו אומר לי אבא, כל הזמן אתה שר עם הפח. תשאיר לי משהו עממי, משהו נורמלי. אז אני בלי הפח לא מכיר, לך תן לי הפח. הביא את הפח ואני שאלתי לו, אמרתי שיהיה רדם, אבל זה בדיוק קרה הפוך. الشابون قاطن شاطح لي سجارة ثلاث الشابون قاطن شاطح لي سجارة ثلاث عننا مستين وقال الأزهر אבא כל הזמן. פעם אחת אתם יודעים, פעם אחת היו זוג, התחתנו, היו אצל המורי אחרי שהמורי קידש אותם, הכל בסדר, נגמר הסיפור. אחרי 3 שנים המורי פוגש אותם, אומר כפרה עליכם, מה שלומכם? קראו ברוך השם. איך אתם מרגישים? ברוך השם, נו, יש משהו? אמרו, עוד לא. אמר, טוב, אני בדרך לקבר של מורי סלם השבזי, אני אלך, אני אדליק בשבילכם נר, בעזרת השם יהיה טוב. אחרי 2 הרב פוגש רק את האישה הולכת עם עגלה ו5 ילדים. אומר לה, נו, הכל בסדר? גלת לו, כן, בפעם הראשונה תואמים, בפעם השנייה שלישייה. אז היא אומרת לו, אז הוא אומר לה, כפרה עלייך, ואיפה בעלך? הוא אומר, הלך לכבות הנר. אבל אתם יודעים, התימנים בלי ידיים, מי אפשר לדבר? בלי ידיים, אתה כושר לו את הידיים, הוא אין להם. כל היהודים. כל היהודים, אבל במיוחד התימנים, אתה שואל אותה איפה זה, אל תלך ככה. وعلى زي كذا وعلى ابوك كذا كل يوم. اكيد تصير يوم احد تيموني احد ولا كذا عن اشتري بتيحم يوصل من الشوك بيتم بقى لابس اشكنازي احد قال له اي شلوم اي فوز خاف فوز خاف جبوتينسكي قال له قاع رجع لا اي فوز خاف جبوتينسكي قال له قاع رجع أدني أي فوز خاف جبوتينسكي قال له قاع رجع ولا قاع قال له لا يودع אוהבים לבלב, פעם אחת היה איזה תימני אחד שוכב בית חולים, ערבי על ידו, ערבי שוכב על ידו, עכשיו עשו לערבי ניתוח, הורידו לו את הרגל, הורידו לערבי את הרגל, עכשיו זה שאחראי על הניתוח מגיע עם כל המרשמים, פתאום הוא רואה שלא הורידו את הרגל הנכונה, אז הוא קורא למנתח, האורגינל אומר לו, כפרה עליך, בוא רגע, אומר לו מה? אז הוא מתלחשש איתו ככה בעדינות, תראה, כתוב פה רגל ימין, הוא רואה את הרגל שמאל, אז הם ככה מתלחששים, התימני קלט את כל השיחה, אז הוא יושב לחץ. אז הרופא המנתח הגדול אומר לו, סליחה, יש לך משהו להגיד? אומר, כן, תשאל אותו מה הוא עושה עם הנעליים. אתם יודעים, המורי מלמד אצל הילדים, היה איזה ילד אחד על הפנים, עג'ב, לא יודע. אז המורי אומר לו, תקשיב כפרה עליך בשביל שתדע את הפסוק, אני אקרא ואתה תחזור אחריי. אז הוא קורא, אומר לו, תקשיב, אבל תקשיב טוב, בשביל לדעת לחזור, אז קל לו בסדר. אז הוא מתחיל, אורבגח, אושמל אבן. והילד חוזר אחריו, קל, אורבגח, אושמל אבן. המורי אומר לו, לא אורבגח. וזה עוד פעם, אורבגח. أشمل أبان أمري أمر الله قلت لك لا الرفقاح الرفقاح وعدك بعد الرفقاح وأمري تأسمن أمر الله تكشف رجع ماني عصير رجع تجد رجع الرفقا وأمر الرفقا بأمري بلوجا فقال أشمل أبان פעם אחת זה כזה, פעם אחת הייתי תימוני אחד
היה מסר, הוא חי על הביטוח לאומי כל 28 לחודש.